הקו נשאר אותו קו, אותו מעוז, אותם אנשים, אותם דברים שהיו שם. רק השקט הזה היה הרבה יותר, היה שקט הרבה יותר יפה. זה לא היה שקט שבין יריעה ליריעה, זה היה שקט שקט של תמיד כזה. וכשהגעתי לקרבת המעוז, כבר הייתי במין מתח כזה, תמיד שירדנו לקו, אותו מתח של מחכים לפגז הראשון שיצא, של הפגז הראשון שיפול. וכשהגענו לקרבת המעוז, כשהיינו ממש על יד המעוז, ראינו מכוניות טובות ונוסעים, וחבר'ה צועלים ושמחים וכל הדברים האלה, אז לאט לאט התחלת להרגיש בעצם מה זה הפסקת האש. כשנכנסנו למעוז וראינו את החבר'ה בחוץ ככה, הרבה יותר בחוץ, הרבה יותר, הרבה יותר קרונים, כבר לא היו חפרפרות כאלה בתוך הבונקרים שהיו יוצאים, נכנסים מיד לבונקר כדי להימנע מפגיעות. אני מצידי עתה הכל שחיילים ישמרו על הרענות המקסימלית, ואני לא חושב שבגלל שיש הפסקת אש אנחנו חייבים להוריד את הכוננות. אותם דברים כקודם יישארו, אנחנו לא נשנה שום דבר. נשאר יותר ערניים.